פנסקסואליות היא משיכה מינית המאופיינת באהבה רומנטית ו/או תשוקה מינית כלפי אנשים, ללא קשר לזהות מגדרית או למין ביולוגי. ב-20 בספטמבר נערך בתל אביב הפסטי-בי, כנס פנסקסואלי וביסקסואלי, במטרה להציף את הבעיות איתן מתמודדות ומתמודדים, אלו המנסים לאתגר את הסדר המגדרי השולט. ברוכים הבאים לפסטי-בי. בעצם ביסקסואלים מאוד קשה להם לשתף בנטייה המינית שלהם בגלל כל הדברים האלה, בגלל הסטריאוטיפים השליליים. וזה יוצא ממש בידוד. אנשים ביסקסואלים ממש חיים בבידוד וממש בפחד מלשתף אנשים בזהות המינית שלהם. וזה יוצר שלל של מצוקות. חברי הקהילה שיתפו את הקהל בחוויותיהם האישיות. התאהבתי בפעם הראשונה בנערה, בת גילי, וזה היה דבר נפלא וסוחף, והרגשתי שיש לי כישרון מאוד מיוחד לאהוב את שני המינים, כי אז חשבתי על זה בתור שני מינים. ולא באמת, מעבר אחרי שהקשר ניתק, אז לא באמת חשבתי על זה יותר מדי או בכלל. הרגשתי די לבד בעולם, אבל בצורה חיובית, הרגשתי שיש לי איזה מין סוד מתוק כזה, שאני נורא נורא מיוחדת. ידעתי כמובן, שמן הסתם ידעתי את המונח, ובוודאי שיערתי שיש עוד אנשים, אבל איכשהו ככה הייתי בהרגשה הזאת של לבד בעולם. ואז אמרתי, טוב, אם אני צריכה לבחור, אז אני אבחר בלהיות עם בחורים, כי מה רע בזה? אני מכירה את זה, הייתי עם בחורים ואני אהבתי אותם, ואולי אני אתחתן ויהיו לי ילדים והכל יהיה בסדר. אבל כמובן שהכל לא היה בסדר. רגעים של וידוי אינטימי. באמת מגיע כל הכבוד.